שום מודל מצד אחד של חברות, של שותפות, וצריך להבין אותו ככה, אנחנו בשותפות, ואנחנו סיימנו כמה אלמנטים שהיום הם באים לאפשר את הגישור בין פער הדורות מבחינת הפרעיות שכל אחד לוקח בשותפות הזאת, אבל הכוונה זה שותפות ביישוב. זה שותפות ביישוב שיש לו את החינוך שלו, שיש לו את החקלאות שלו, שיש לו את הפיתוח שלו, שיש לו את הסביבה שלו. אני יודע שבנקודת זמן הזאת הרבה מסתכלים איפה הבית שלי ואיפה הדשא שלי, ונקודה. בחיים בקהילה כזאת היא מורכב מהרבה דברים. מורכב מהדשא ומורכב מהשבילים ומורכב מהטיפול בהשפעה ומורכב מהחינוך ומורכב מהתרבות ועשייה בשטחים רחבים מאוד שלכל אחד בנקודת זמן מסוימת נוגע בצורה כזאת אחרת. ובעצם אנחנו פותחים מכלול של דברים שהוא השותפות בחיי קהילה בדרך. אנחנו מציעים שני מסלולים, אתם שמעתם, מסלול אחד, קליטה בבתים קיימים. זה מסלול שאולי כלכלי, בהתחלה יש לו איזשהו יתרון. יש בו אתגר מאוד חשוב של לחיות את היישוב ולהתחיל תהליך של בנייה מחדש של היישוב פנימה. אתגר מעניין, אתגר שמי שכל, מי שגר בדפנה וחי את היישוב, חי את הצורך להשתלב בנוף הזה ולפתח את ההזדמנות הזאת. יש אתגר שני, מסלול שני, שפליטה למגרשים, אנחנו מקימים שכונת בנים בהמשך להרחבה המזרחית, שכונה יפה שנהנית מכמה יתרונות נוספים. גם התחלה מאפס, גם אפשרות ללמוד בית עם הסדר ישירות מול המינהל. אנחנו פועלים להסדיר את כל האלמנטים, יש הסכמה של מגה וכל הופנה למינהל, מסירים את השעבודים על הקרקע, אפשר לשייך ישירות את המגרשים האלה, בלי לחלקות להשלים את כל התהליך ויתר הקיבוץ. אפשר לקבל משכנתה, יש כמה יתרונות טכניים, ואנחנו כבר הוצאנו תכנון למשרד השיכון, כבר משרד השיכון מתכנן את התשתיות לאזור הזה, ואנחנו עושים מאמץ משולב עם המועצה האזורית, כדי שאפשר יהיה עוד ב-2010 להתחיל את עבודות התשתיות שם. למרות שמגרשים לגין זה נראה כאילו רחוק, אבל אנחנו רואים את המסלול הזה כמסלול מהיר מאוד, וככה רוצים לעשות אותו, שהוא יהיה את הפתיחה של כל הפרויקט. אנחנו מתחילים, ופה יהיה הסבר של תמר על כל התהליך ועל כל הדברים, ואני יודע שיש הרבה שאלות שאנשים שואלים, ואנחנו, זה לא כנס החלום, אנחנו נשב ונדבר על המשמעות של השותפות החדשה, נדבר על העלויות, נדבר על המיסים, נדבר על כל הדברים, אבל חשוב להסתכל על הדבר בקונטקסט. הפרויקט זה לא קניית בית בלבד, אלא זה שותפות, ולזה כל המשמעויות וכל הדברים האחרים שאנשים ראו. אני מברך את כל הציבור שהגיע לפה, אני מקווה שכפי שנראה, יהיה לנו בעיה לספק את כולם במגרשים, ונצטרך לעבוד קשה כדי לתת פתרונות, אבל החשוב עכשיו זה הכדור אצלכם. עד עכשיו שנה אנחנו רצים ואנחנו מכינים, ועכשיו זה התור של כל אחד ואחד לעשות את החושבים ולראות אם הוא רואה את עצמו בפנים בפרויקט, בפנים בראשוניות הזאת, בפנים בעשייה, עם כל הסימני שלה וכל הדברים. ואנחנו נעשה הכל כדי שזה יצליח, כי זה חשוב לנו, זה חשוב לדפנה, זה חשוב לאנשים שמעורבים ורוצים שהפרויקט יצא, זה חשוב לעולים, זה חשוב לחברים. אנחנו רוצים לצאת קדימה ולהצליח, ואני מברך את כולכם בהחלטה לבוא ולהשתתף. אני מקווה שנמצא את כל הפתרונות, אבל בכל מקרה אנחנו נלך קדימה, נתקדם ונגמר את דפנה. טוב, אני פתחתי את הערב, אני לא בטוחה שכל אלה שיושבים פה יודעים שקוראים לי תמר, ואני ארכז את הקליטה, אז אם יש פה חדשים שלא הספקתי להיפגש, אז חווה במזכירות היא זו שמתאמת, ואנחנו את הסדרה הזו של הפגישות שכבר קיימתי עם מרבית היושבים כאן, אני מתכוונת כמובן להמשיך, ואם יש צורך אצל האנשים בעקבות התיק שיתקבל, אז כמובן שזה אני אומרת כשורה ראשונה, אבל גם כשורה המשך. המשרד והטלפון פתוחים לדיבור, וגם כמובן עם אשר. אני רוצה, לפני שאני מתחילה להציג את המצגת שהכנת
מבוא והסבר למהלך ולתהליך, אני רוצה להזכיר שניים שהם שניים ויותר שיושבים פה במעגל, די מתחבים ומצטנעים, אבל מדובר בוועדה שישבה כשנה וחצי ותקננה את תקנון הכללים, שבעקבותיו אנחנו יכולים לשבת פה היום ולהגיש לכם ולהציע לכם דברים. אז הנציגים של צמיחה דמוגרפית יושבים בינינו, אז בשביל לא לפגוע במישהו שלא אגיד, אז רק להרים את הידיים. אבי, אותך אני רואה, אהרונה יושבת שם, ומי יש עוד? רינה? רינה? היא שותפה, היא לא מבא של אישה. יושב פה מייקה ויושבת שם אורית, אורית לא בא לקחת תיק, נכון? אולי, אנחנו לא יודעים. אבל אורית היא... אז אם תרצי, אז תהיי מוזמנת פה להציג את מי את מייצגת, היא מייצגת את המועצה האזורית, ומה היא מייצגת? אורית, אם תרגישי צורך, את מוזמנת להגיד, ויושב פה מייקל, אולי תגיד עוד מילה. מה? על עצמך? מה התפקיד שלך? התפקיד שלי לא כל כך חשוב, אני מלווה את התהליך של צמיחה דמוגרפית בתוכנה. פשוט אני רואה אתכם מתרגש מאוד, ואני מקווה מאוד שבאמת בזכות היום הזה עושים איזשהו דרך חדשה, של דפנה חדשה, זורים חזרה לבית הזה. זה הסיפור, ואני מאוד מקווה שזה יהיה. אני מבקש לכבות האורות ומתחיל להציג את קיבלתם כל אחד, עיצבה רותי בנאי, שהיא גם בת דפנה, והצלמים הם צלמים, חלקם יושבים פה, במעגל הזה, אם אני לא טועה, מאיה אני רואה, בארי מן ושראל סדן, הם הצלמים ורותי עצמה. אז זה צריך להגיד. אנחנו כנס, אנחנו מתחילים, זאת עיריית הפתיחה של תהליך, התהליך, ונתחיל להריץ. אני, אתם יודעים שצדיקים מלאכתם נעשית בידי אחרים, וממש סוף שבוע שעבר, אנחנו היום ביום ראשון, ביום חמישי התפרסם, אמרו לי, גילו לי, ואני גיליתי את זה מהר מאוד גם באינטרנט, בוויינט, מוסף כלכלה, כלכלה גם מחולק שם בנדלן, התפרסמה כתבה ששמה